Ah, ich hab Bock für. Darüber doch nicht. איפה הבוקסר שלי? נרצח את מי שלקחה לי את הבוקסר! מורתה! אחד... שתיים... מי זה? מי זה? טוב. מה? אוקיי. מי זה? מה זה? What the fuck? מורתה! את הבוקסר שלי לא לוקחים! אהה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 
לא, לא. כמה דם, יו. סבבה, אדם היה יפה, אבל זהו. למה את בוכה? כי... לא, את בוכה, אל תצלמו, לא עכשיו. כן. מצלמים אותך? אני חושבת מזה שאני יודעת בדיוק מי רצחה אותי. חוצפנית, מה היא חושבת לעצמה? שזה שלקחת לי את הבוקסר יכולה לרצוח אותי? לא, אני, זה לא יאמן, זה חשיבה קטנה, חשיבה קטנה, הסיסטמה הזאת. מה היא חושבת לעצמה? לרצוח בדם קר עם הסכין הזאת?
למרות שזה אדם שלי. אבל עדיין. חוצפנית. אז איך זה למות? את חשבתי שזה כל כך, באמת, חשבתי שזה נורא. אבל האמת שזה החיים הטובים. אני, מה, אני עכשיו בגן עדן כאילו? את בריאליטי. טוב, ריאליטי בגן עדן. זה כמו, איך אני אתאר את זה? זה כמו לקטוף פרח. אני מרגישה שאני נמצאת בסביבה. אני לא יודעת, אולי אני רוח רפאים, אני... לא, זה... אוקיי. אוקיי. אוקיי.